אני חבר כנסת ג'מאל זחאלקה, יור סיעת בלד. אני בכנסת משנת 2003, תושב כפר קרע. אני רוקח במקצועי ובעל תואר דוקטורט ברוקחות. בכנסת אני פועל למען שלום צודק, ואני מאמין שאין שלום בלי צדק, ולכן כל הדיבורים על שלום הם דיבורים בעלמה, הם לא מעמידים אותם על מסד של צדק. אני פועל בכנסת למען שוויון אזרחי ולאומי, ולמען דמוקרטיה אמיתית במסגרת מדינת כל אזרחיה, ואוטונומיה תרבותית לציבור הערבי בארץ. ההתמקדות העיקרית שלי היא בנושא חינוך ותעסוקה. חינוך הוא המנוף העיקרי להוצאת אנשים ממעגלי עוני, ממעגלי דלות, ממעגלי בורות ומהשוליות שלהם. התמקדות ומתן תקציבים הולמים לנושא החינוך יכולים לעזור לקדם את החברה בכללותה, ובעיקר את החלשים, והציבור הערבי הוא הכי חלש בארץ. נושא התעסוקה הוא נושא חשוב מאוד, כי אם אנשים לומדים באוניברסיטה ומקבלים תוארים ואין עבודה אחר כך, זה יוצר בעיה קשה מאוד. לכן אני חושב שהלחץ העיקרי צריך להיות שיהיו מקומות תעסוקה לנשים ולגברים, ולא רק במרכז הארץ אלא גם בפריפריה, ובעיקר ביישובים הערבים שסובלים ממחסור גדול מאוד בתעסוקה, ובעיקר תעסוקת נשים.